מי אני, מי אתה. שלום. שלום. שלום רב. שלום רב. מה שמך? מה שמך? שמי דני. שמי דני. נעים מאוד. נעים מאוד. מה שמך? מה שמך? שמי דנה. שמי דנה. זה שם יפה. זה שם יפה. תודה. תודה. דנה, מה שלומך? דנה, מה שלומך? שלומי טוב. ומה שלומך? שלומי טוב. ומה שלומך? מצוין. מצוין. טוב לשמוע. טוב לשמוע. דנה, מאיפה את? דנה, מאיפה את? אני מירושלים. אני מירושלים. זה מקום יפה. זה מקום יפה. מאיפה אתה? מאיפה אתה? אני גר בניו יורק. אני גר בניו יורק. אתה תייר? אתה תייר? לא, אני סטודנט. לא, אני סטודנט. איפה נולדת? איפה נולדת? נולדתי בישראל. נולדתי בישראל. מעניין מאוד. מעניין מאוד. את מדברת אנגלית? את מדברת אנגלית? קצת. ואתה? קצת. ואתה? אני מדבר אנגלית ועברית. אני מדבר אנגלית ועברית. גם אני מדברת עברית. גם אני מדברת עברית. אני מבין גם ספרדית. אני מבין גם ספרדית. אבל לא יודע לדבר. אבל לא יודע לדבר. נכון מאוד. נכון מאוד. דני, איפה אתה גר? דני, איפה אתה גר? עכשיו אני גר במלון. עכשיו אני גר במלון. באמת? באיזה מלון? באמת? באיזה מלון? מלון רויאל. מלון רויאל. זה מלון טוב. זה מלון טוב. במרכז העיר. במרכז העיר. אני יודעת. אני יודעת. באנו לביקור. באנו לביקור. מי בא? מי בא? כל המשפחה. כל המשפחה. לכמה זמן? לכמה זמן? לשבוע אחד. לשבוע אחד. אולי תקפצו לביקור? אולי תקפצו לביקור? ברצון. ברצון. מי עוד יבוא? מי עוד יבוא? אשתי. אשתי. כמובן. והילדים?
כמובן. והילדים? כן. וההורים הנחמדים שלה. כן. וההורים הנחמדים שלה. תכירו את בעלי, את הבן שלי, את הבת שלי ואת הכלב שלנו. תכירו את בעלי, את הבן שלי, את הבת שלי ואת הכלב שלנו. מצוין. מתי נבוא? מצוין. מתי נבוא? מתי נוח לכם? מתי נוח לכם? בשעה 9? בשעה 9? זה מאוחר. זה מאוחר. אולי בשעה 6? אולי בשעה 6? זה קצת מוקדם. זה קצת מוקדם. מתי שתגידי? מתי שתגידי? מה השעה עכשיו? מה השעה עכשיו? עכשיו 2 בצהריים. עכשיו 2 בצהריים. 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 בשעה 7 בשעה 7 בדיוק בדיוק נהדר נהדר אז להתראות בשבע אז להתראות בשבע רגע מה הכתובת רגע מה הכתובת רחוב הרצל 10 רחוב הרצל 10 אני מכיר אני מכיר ולא לאחר לארוחת ערב ולא לאחר לארוחת ערב 20 שכדאי לזכור ולדעת כן כן לא לא אני אני אתה אתה את את שמי שמי אחד אחד שניים שניים שלוש שלוש ארבע ארבע תייר תייר תיירת תיירת תיירים תיירים לדבר לדבר להבין להבין לגור לגור יופי יופי מצוין מצוין שלום שלום להתראות להתראות